ישראל משופעת במרכאות, ודי בצער, אני אומר את זה, גם בפיגועי טרור, גם במלחמות, גם בתאונות דרכים, גם במצבי לחץ סתם. אז אנחנו מועדים שיהיו לנו הרבה מאוד קורבנות בתחום. ראיתי את האוטובוס מפוצץ, תראה שזה אנשים מפורקים לחלקים. לפני זה הייתי בן אדם הכי נורמטיבי בעולם. אם אנחנו מסתכלים על העירייה הרחבה, אין טיפול מוצלח כרגע ב-PTSD. החוטפים, הם הכניסו לי איזה מין שד שחור כזה. זה כמו קולות כאלה בראש שהם פשוט הם ככה, וכאילו זה... וזה לא עובר, זה לא עוצר, וזה כמו לחץ, הרגשתי שמישהו מורח לי ככה. אני זוכר את זה מעומעם, אני זוכר רק את הנשימות חזק. הוא נוגע בי כמו שנוגעים בבחורה, הוא מתעלף איתי. ואז אני, הלוחם הגדול, קפאתי להרבה שנים. אנחנו משתמשים בסם שמקרב אותך לעצמך. יש לך אפשרות לעשות עיבוד מחדש של הטראומה. אנחנו נותנים לאנשים a second chance. זירה חוזרת והזדמנות חוזרת to fight and to win. טוב, מה שיכול להיות ככה, לדמיין את החוטפים, נניח הם היו ככה קטנים כאלה, נמצאים פה, ואת יכולה לכעוס עליהם עכשיו. קטנים. היה לי רצון ברור להגיד לו, לא עושים ככה. הסם יוצר מצב קוגניטיבי ורגשי זמני, שמאפשר לחולה שבמצב הרגיל שלו הוא לא ייתן לך לגוע בכאב. אתה נותן לו MDMA והוא מרגיש נוח. המוח היה רדום, עם אבק עליו, ופשוט ה-MDMA עשה לו מעין פוליש וקס.